בתרבות האסלאמית, גיאומטריה נמצאת בכל מקום. אפשר למצוא אותה במסגדים, במדרסות, בארמונות ובבתים פרטיים. מסורת זו החלה במאה השמינית לספירה, בשלב מוקדם בהתפתחות האסלאם, כשאומנים לקחו מוטיבים קיימים מתרבויות רומא ופרס, ופיתחו אותם לצורות חדשות של ביטוי חזותי. תקופה היסטורית זו הייתה תור הזהב של התרבות האסלאמית. שבמהלכה הישגים רבים של תרבויות קודמות נשמרו ושוכללו עוד יותר, מה שהביא להתקדמות משמעותית במחקר המדעי ובתחום המתמטיקה. במהלך תקופה זו נפוץ שימוש מתוחכם ביצירה מופשטת ובצורות גיאומטריות מורכבות באמנות האסלאמית, החל ממוטיבים פרחוניים מורכבים שמקשטים שטיחים מובדים, לעריכים מאוירים בדוגמאות שהציגו חזרתיות אינסופית המעוררת פליאה. ומחשבות על הסדר השמימי. למרות המורכבות יוצאת הדופן של עיצובים אלה, ניתן ליצור אותם רק עם מחוגה לציור העיגולים, וסרגל לציור קווים בתוכם. ומכלים פשוטים אלה נוצר מארג מרהיב של דוגמאות ייחודיות. אז איך זה עובד? ובכן, הכל מתחיל עם עיגול. ההחלטה החשובה הראשונה היא איך לחלק אותו. רוב הדוגמאות מחלקות את העיגול לארבעה, חמישה, או שישה חלקים שווים, וכל חלוקה מאפשרת יצירת דוגמאות ייחודיות. יש דרך פשוטה לקבוע אם דוגמה מבוססת על סימטריה עם ארבעה, חמישה או שישה צירים. רובן מכילות כוכבים, המוקפים בעלי כותרת. ספירת מספר הקרניים על הכוכב, או מספר עלי הכותרת סביבו, מספרת לנו לאיזו קטגוריה הצורה שייכת. כוכב עם שש קרניים, או מוקף בשישה עלי כותרת, שייך לקטגוריה עם שישה צירים. כוכב עם שמונה, כותרת הוא חלק מקטגוריה עם ארבעה צירים, וכך הלאה. יש מרכיב סודי נוסף בעיצובים אלה: רשת ברקע. זוהי רשת בלתי נראית, החיונית לכל דוגמה, והיא עוזרת לקבוע את היקף הדוגמה לפני שהעבודה מתחילה. הרשת שומרת על הדוגמה מדויקת ומאפשרת המצאת דוגמאות חדשות ומדהימות. בואו נבחן דוגמה של אופן חיבור האלמנטים הללו. נתחיל עם עיגול בתוך ריבוע ונחלק אותו לשמונה חלקים שווים. לאחר מכן ציירו שני קווים אלכסוניים ומעליהם ציירו עוד שניים. קווים אלה נקראים קווי עזר, ונוכל ליצור את הבסיס של הדוגמה החוזרת באמצעות בחירה של חלקים מסוימים בהם. יש אפשרויות רבות לעיצובים מאותם קווי עזר באמצעות בחירה של חלקים שונים. והדוגמה הכללית מופיעה כשאנחנו יוצרים רשת עם הרבה חזרות של האריח היחיד הזה, בתהליך שנקרא ריצוף. באמצעות בחירה של חלקים שונים של קווי עזר, אנחנו יכולים ליצור את הדוגמה הזו, או את הדוגמה הזו. האפשרויות הן אינסופיות. אנחנו יכולים לבצע עכשיו את אותם שלבים כדי ליצור דוגמה של סימטריה עם שישה צירים, על ידי ציור קווי עזר על עיגול המחולק לשישה חלקים, ואז לרצף אותו כדי שייראה כך. הנה דוגמה נוספת עם שישה צירים שהופיעה לאורך מאות שנים ברחבי העולם האסלאמי, כולל מרקש, אגרה, קוניה ואלהמברה. דוגמאות עם ארבעה צירים מתאימות לרשת מרובעת, ודוגמאות עם שישה צירים לרשת של משושה. דוגמאות עם חמישה צירים לעומת זאת הן יותר מורכבות לריצוף, מפני שמחומשים לא ממלאים את השטח במלואו. ובמקום ליצור דוגמה רק עם מחומשים, יש צורך להוסיף צורות אחרות כדי ליצור משהו שחוזר על עצמו. והתוצאה היא דוגמאות שנראות מורכבות יותר, אבל עדיין יחסית פשוט ליצור אותן. כמו כן, ריצוף אינו מוגבל לצורות גיאומטריות פשוטות, כפי שניתן לראות בעבודות של מאוריץ קורנליס אשר. ובעוד שבמסורת העיצוב הגיאומטרי האסלאמית, אין נטייה להשתמש באלמנטים כמו דגים ופרצופים, לעתים יש שימוש בצורות מגוונות כדי ליצור דוגמאות מורכבות. מסורת זו בת יותר מאלף שנה השתמשה בצורות גיאומטריות בסיסיות כדי ליצור עבודות מורכבות, דקורטיביות ויפהפיות, והאומנים האלה הוכיחו שהכל אפשרי עם אינטואיציה אומנותית, יצירתיות, מסירות ומחוגה וסרגל טובים. צפו בסרטונים והמשיכו להרחיב את האופקים, והירשמו לערוץ שלנו. כך לעולם לא תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.